שלום לכולם, היום אני אראה לכם קסם ממש מגניב בקלפים. נגיד צרפו ומקלב. אוקיי, נשים אותו פה ואת זה ככה. ניקח כמה קלפים, נגיד פה, נגיד פה, נשים את זה ככה ומעל את זה ככה. עכשיו מה נעשה? אני אפרוס את הקלפים ויש כאן אדום אחד, נוציא אותו שתראו קצת, ומה שנעשה אני פשוט אקח את כל זה ככה. אני רוצה שתזכרו את זה, אני לא ראיתי, אוקיי? ועכשיו מה שאני אעשה, תראו את הקלף, הקלף שלכם הוא הקלף שבחרתם, שאני בחרתי. נשים אותו חזרה פה, יכולים להראות לכם שוב אפילו. בטעות לקחתי שתי קלפים, הנה. אוקיי, נשים את האדום בצד, ומה שנעשה אני אשים את זה ככה. אדום פה הוא המלכה לב. נחפש שוב את המלכה לב כי יש כאן שתי מלכות לב בצבעים שונים, אז נחפש את המלכה של לב שם. שנייה אחת חברים, הנה המלכה לב, נשים אותו פה, הנה המלכה לב. עכשיו תראו מה אני אעשה, זה המלכה לב וזה גם היה אמור להיות המלכה לב, אבל אולי זה הקלף שנשאר. טוב, אז זה היה קסם, מקווה מאוד שתאהבו אותו. אני אלמד רק אם יהיה 4 צפיות, 2 לייקים ו2 תגובות, אז ביי.